ערב שבת שלום, אנחנו זוכים השבוע לחתום את ספר שמות, ספר הגאולה. הפסוקים שחותמים את ספר שמות הם ובעלות הענן מעל המשכן, ייסעו בני ישראל בכל מסעיהם, ואם לא יעלה הענן ולא ייסעו עד יום מעלותו, כי ענן השם על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו לעיני כל בית ישראל בכל מסעיהם. לכאורה היה מקום לסיים את הספר דווקא בפסוקים הקודמים, אחרי הרצף הארוך והמשמעותי של הפרשיות שעוסקות בבניין המשכן, פרשת תרומה ותצווה ויקל ופיקודי. היה מקום לסיים בפסוקים הכל כך מופלאים וחגיגיים, ויכל משה את המלאכה, ויכס הענן את אוהל מועד, וכבוד השם מלא את המשכן, ולא יכל משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו וענן, וכבוד השם מלא את המשכן. למה לא לעצור כאן? למה להמשיך? ובעלות הענן מעל המשכן, ייסעו בני ישראל בכל מסעיהם, ואם לא יעלה, בשביל מה זה? לעניות דעתי, יש כאן שני רבדים. הרובד הראשון, שהתורה רוצה ללמד אותנו, שנכון, בנינו משכן, כבוד השם שורה בו, אבל חייבים להמשיך להתקדם. חייבים להמשיך ללכת. אסור לעצור. היום נהוג להגיד שישיבה היא העישון החדש. כלומר, אדם שיושב יותר מדי זמן אל מול השולחן, אל מול המסך, מסכן את בריאותו. ארגון הבריאות העולמי מצא שחוסר פעילות גופנית היא הסיכון הבריאותי הרביעי בגודלו כיום, יותר מהשמנת יתר. או כמו שאמר אחד המומחים בתחום, אנחנו יושבים את עצמנו לדעת. ולמה? לעניות דעתי יש כאן מעבר לעניין הבריאותי, שכמובן רבים וטובים יכולים להסביר יותר ממני, יש כאן בעצם משהו שאומר על הבריאה שלנו, על המהות שלנו, על האופי שלנו. אנחנו לא נבראנו לשבת, אנחנו נבראנו לנוע. אנחנו נוצרנו לתנועה, להליכה, ללמידה, לחיפוש, לשאיפה, לצמיחה, לידיעה שאומנם לא עלינו המלאכה לגמור, אבל אנחנו לא בני חורים להיבטל ממנה. זה הרובד הראשון. לכן ממילא התורה לא עוצרת שם, אלא היא ממשיכה עוד פסוק. אחרי ששרתה השכינה במשכן, אז צריך לזכור, לא הגענו למנוחה ונחלה, אנחנו צריכים להתקדם. אבל רש"י מכניס אותנו לעוד רובד. כדי להבין אותו, בוא נעלה קושי בפסוק. פסוק אומר שענן השם נמצא על המשכן בעת מסעי בני ישראל. אבל אנחנו יודעים שענן שכן על המשכן רק בחנייה ולא במסע. כמו שכתב בשפתי חכמים, אשר עשו ישראל לא חנה ענן על המשכן, אלא שחנה ענן חנו שם בני ישראל, ובקרא משמע בכל מסעיהם, אף שנסו חנה ענן. איך זה יכול להיות? עונה רש"י, לעיני כל בית ישראל בכל מסעיהם, בכל מסע שהיו נוסעים היה ענן שוכן במקום אשר יחנו שם. מקום חנייתם אף הוא קרוי מסע. מה פתאום מקום החניה נקרא מסע? אז אפשר להבין את זה בשני צדדים. צד אחד זה שבעצם התורה אומרת לנו, גם שתחנו, גם שתעצרו, תמשיכו את המסע, את הצמיחה, את ההתקדמות הפנימית. אבל לעניות דעתי, ההבנה יותר נכונה היא, שבעצם כדי שאדם יתקדם, הוא חייב שני דברים. הדבר האחד הוא כמובן להתקדם ולפעול ולעשות וליצור וליזום, אבל הדבר הנוסף שחייבים לעשות, זה לנוח. מי שלא יודע לעצור, להודות על מה שיש, לשמוח במה שקיים, לראות את היסודות האלוקיים היציבים שלא משתנים, וכל ההתקדמות היא לאורם ומכוחם, לא יוכל להמשיך להתקדם. זה לא רק המנוחה שנדרשת כדי לעזור כוח, אלא זה הרבה יותר מזה. זה יסודות יציבים, מלא חיים, אלוקיים ונצחיים, שמהם אנחנו שואבים את כל הכוחות להתקדם. זה השמחה בקיים, זה להודות על מה שיש, זה להפנים את כל מה שעברנו בדרך.
וזה מה שנותן כוח להמשיך ולצמוח. רק מתוך הפנמת הקיים אפשר לבנות בניין אמיתי. אם האדם עושה ועושה ועושה, ולא יודע לעצור ולנוח ולהפנים ולקלוט ולסכם ולהודות, ממילא הוא לא באמת בונה את האישיות שלו. אפשר ללמוד ספרים שלמים ולא לשנות את האישיות, אפשר ללמוד פסקה אחת בכתבי הרב קוק ושכל האישיות משתנה. הרב קוק מבטא את הדברים בצורה מופלאה על הפסוק מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. והוא בעצם מסביר שבאמת יש שתי בחינות כדי להתקדם. אחת היא כמובן להיות האדם שואף תמיד להתעלות, לעלות אל מעלות הקודש, להוסיף חוכמה ודעת. זה דבר אחד, אבל יש עוד דבר. והשנייה היא בסיסיות העמדה. התוכן השומר את המצב, שלא יורס, שבכללו הוא התוכן המקיים את תשוקת ההתעלות, הנותן מנוחה להשיג עליה, הקובע לנשמה מקום של מנוחה. וממילא הרב קוק אומר, זה מה שכתוב מה טוב הוא אוהליך יעקב משכנותיך ישראל. יש אוהל, אוהל זה הזמן של התנועה, אבל יש את המשכן, את הזמן שעוצרים ומפנימים. אנחנו מסיימים ספר, צריך לדעת לעצור. אנחנו מסיימים שנה, חודש אדר סיום שנה, צריך לדעת לעצור. מדי פעם צריך לדעת לעצור, להתבונן, להפנים ולחשוב. אנחנו בימים מאוד מאוד אינטנסיביים, ימים של מלחמה קשה, מורכבת, בכל החזיתות, מחוץ למדינת ישראל, בתוך מדינת ישראל, ואנחנו צריכים בתוך העשייה האדירה לדעת גם לעצור, לחשוב, להתבונן, לשמוח מאוד בהישגים האדירים, לקלוט את הטוב שאנחנו רואים בעם הזה, בחיילים המופלאים שלנו, בכל העשייה, בכל ההתנדבות, ומתוך כך להמשיך, לעצור כדי להמשיך כדי לעצור ולקנות ולהפנים. זה יסודות חיינו. שבת שלום.